ראש הממשלה נתניהו פינה את יומן הפגישות שלו הבוקר כדי לצפות ברגעים הדרמטיים מהפסגה בסינגפור. האירוע ההיסטורי הזה מחזק מאוד את מעמדו של טראמפ בעולם, והיום, משם, הוא משגר מסר ברור מאוד למשטר האייתולות. On the Iran deal, I think Iran is a different country now than it was 3 or 4 months ago. I hope that at the appropriate time, after the sanctions kick in, and they are brutal, what we've put on Iran, I hope that they're going to come back and negotiate a real deal. במערכת הפוליטית בישראל מזהים כאן הזדמנות. הרי המכנה המשותף בין קוריאה הצפונית לאיראן רחב. שתי דיקטטורות, בעלות ברית, המעוניינות להשיג נשק גרעיני בארצן למטרות ברורות למדי. אנחנו חושבים שזה הישג ופריצת דרך משמעותית ביותר שראינו בשנים האחרונות. אני מקווה שמעבר לחתימה על הסכם, גם השלמת הסכם בפועל, יישומו של ההסכם, זה המבחן האמיתי. האם חמינאי ילך בעקבות קים? אולי גם את איראן הסנקציות הכלכליות יכריעו? האם שוב העמידה האיתנה של נשיא ארצות הברית תביא את איראן אל שולחן המסע ומתן, הפעם כדי לחתום על הסכם משופר וראוי? ההנהגה באיראן איננה מרוצה מהחתימה על ההסכם בין הנשיא טראמפ וצפון קוריאה. צפון קוריאה היוותה מוקד של ידע להפצת טכנולוגיה גרעינית באזור. גם האיראנים וגם הסורים בעבר הסתמכו בין היתר על יכולותיה. הוצאה של צפון קוריאה מהמשחק היא למעשה שינוי במערכת היחסים בינה לבין המדינות באזור, ובראשן, כמו שהזכרתי מקודם, איראן וסוריה. יו"ר הכנסת נפגש הבוקר עם שגריר קוריאה הדרומית. בריאיון מיוחד שקיימנו איתו, הוא מאמין שההסכם בין קים לטראמפ יוביל לתהליך דומה גם במזרח התיכון. לנו כמדינת ישראל מאוד רצוי שתהיה תוצאה חיובית לכל ההליך הזה, אז אולי העולם ישתכנע שאפשר להגיע למצב שמשטרים אפלים לא יהיה בידיהם נשק גרעיני, אני ודאי מתכוון לאיראן במקרה הזה, ואולי אם יצליחו עם פירוז צפון קוריאה או פירוקה של צפון קוריאה מנשק גרעיני, אז איראן תהפוך למטרה הבאה משותפת של כל העולם ולא נהיה מאוימים. בינתיים אפשר רק להעריך את ההשלכות של הפסגה על אזורנו. אחרי הכל, כמו שכבר למדנו על בשרנו, למזרח התיכון, חוקי משלו.